הקודמת שאיראן תקפה אותנו, אבל אז אני רוצה לומר, רגע, זה לא רק, אין רק את הטקטי כדי לא מכריעים רק בטקטי, ולא מכריעים. מדובר בהכרעה, לכן אמרתי, מדובר בטקטי. זאת אומרת, לא יכולנו אולי לפתוח את החזית הזו של איראן, ולא יכולנו לדרדר את העולם למלחמה אזורית עם תגובה קיצונית יותר. זה לא נקרא תגובה קיצונית. ברגע שמשגרים מאות טילים וכטב"מים וטונות של חומר נפץ, הצעד הוא קיצוני. זה הפרת ריבונות של מדינת ישראל על ידי מדינה רשמית אחרת, ולא מיליציה או איזה ארגון טרור, שלוקח ביום בהיר אחד ובאופן פומבי אחריות, שהוא התכוון להשאיר הרס וחורבן. לכן זה צד הכי קיצוני שיכול להיות. עכשיו, אם אנחנו מגיבים באופן שהגבנו, בצורה הכי דעתדית, כפי שנאמר, אני רק אומר שיש כרגע אזעקות בצפון באביבים, אנחנו כמובן נעדכן... תוך שידור רשמי בטלוויזיה הישראלית, בשני באוקטובר. ולא לוקחים אחריות באופן פומבי, מה משדר לצד השני? שאנחנו לא יכולים. אז מה מאפשר לעצמו בפעם הבאה? התחיל מהראשון באוקטובר, לפני יומיים, מה-30 למעשה לחודש, וממשיך לראשון לאוקטובר והלאה. מה מבחינתך תהיה תגובה הולמת למתקפה של אמש? אני אמרתי פעם הקודמת כאן, ואני אומר את זה הפעם גם. להוריד את שדות הנפט והגז של המשטר האיראני. בכמה סיבות. 80% מהתקציב, התזרים הכספי של המשטר האיראני זה בנוי על משאבי גז ונפט. ברגע שאנחנו מורידים, אין להם 80% תקציב. זאת אומרת, אין להם משכורות לשלם לעם. זאת אומרת, הם יוצאים להפגנות כי אין כסף. הם צריכים להוציא בסיס משמרות המהפכה כוחות קוץ לדכא את המפגינים, אבל אין להם